שלום, באסדור פרסלסון פוסט איווה, תוכנית חיסכון, קליפ נאמבר 2. שנה טובה מתוקה, שליח טוב. כמו שאמרנו מקודם, מה שאתם צריכים או מה שאתם רוצים. כשאתם הולכים לרופא, אתם רוצים שהוא יביא לכם בדיוק את התרופה ואת הטריטמנט שאתם צריכים, לא יותר, לא פחות. כשאתם הולכים לקנות נעליים, מה שאתם צריכים. כשאתם הולכים לקנות סדינים, מה שאתם צריכים. קונים דלק, בדיוק מה שאתם צריכים. לא מה שאתם רוצים, מה שצריכים. וזה המוטו אצלנו. אצל באס אדו רפר אנד סלס. דוקטור באס נותן לכם בדיוק מה שאתם צריכים. את הטיפול שאתם צריכים, את החלקים שאתם צריכים, והוא מחייב אתכם בדיוק מה שצריך. לא יותר ולא פחות. כשהוא עושה את העבודה, הוא עושה זה מעל ומעבר. איך שאתם רוצים. אתם מבינים? זה ההבדל. יש הרבה מקומות שאפשר ללכת. יש להם דיפלומות בקיר מפה עד לא יודע איפה, עד הודעה חדשה. השאלה היא אם הם עושים מה שאתם צריכים. האם מחייבים אתכם במחלפים מה שאתם צריכים? האם הוא השליח הטוב בשבילכם? גם לזה צריך להתפלל. וזה מה שאנחנו משתדלים להיות אצלנו, אצל באס אדו רפר, אצל דוקטור באס. השליח הטוב. הדברים שאתם צריכים, איך שאתם רוצים. באס אדו, שליח הטוב. תוכנית חיסכון, שנה טובה.